האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע נגיף הקורונה החדש מסין, שהופיע בסוף השנה שעברה, השיג תוצאות בלתי רצויות בכך שהתפשט לכל היבשות, והשבוע ארגון הבריאות העולמי הכריז על מגפה כלל עולמית. מספר מקרי התחלואה הכללי גודל בטור גיאומטרי, מספר מקרי המוות הוא בסדר האלפים, והחדשות הפחות גרועות הן כי בכל זאת שיעור התמותה עקב המחלה עומד על כ-3%. עובדה חיובית נוספת היא כי מזה כמה ימים בסין, מקרי התחלואה החדשים ושיעור התמותה שואפים לאפס. בארצות אירופה ובארצות הברית, מספרים אלה נמצאים בכל זאת בעלייה משעה לשעה. באיטליה, הארץ שספגה את הפגיעה הקשה ביותר בעולם, אחרי סין, והמדינה האירופית שספגה את הפגיעה הקשה ביותר היקף מגפת ה-COVID-19, שם נעקפו שני רפים פסיכולוגיים של 15,000 מבחינת מספר ההידבקויות, ו-1,000 מקרי מוות עם 2,500 מקרי תחלואה ביום אחד. איטליה נכנסה למצב של הסגר, והחנויות היחידות שנשארו פתוחות לציבור הן חנויות מזון, יחד עם בתי המרקחת. ארצות אירופיות נוספות, שבהן מספר מקרי התחלואה גדל באופן דרמטי, הן צרפת וספרד, ויותר ויותר ממשלות מקבלות החלטה להכריז על מצב חירום. בהתחשב כי לא קיים עדיין טיפול ממוקד נגד הידבקות בנגיף הקורונה, נוקטים בהמשך בשיטות הפועלות נגד הסימפטומים, יחד עם בידוד האזרחים ככל האפשר, כשזהו אמצעי הרפואה המונעת היעיל ביותר. הרשויות ברומניה, המנהלות את המצב שנוצר בעקבות נגיף הקורונה החדש, נותנות את הבטחותיהן כי נקטו מראש באמצעים הדרושים להגבלת התופעות השליליות. הן מזכירות כי מלבד עמידה בכללי ההיגיינה, צעדים נוספים המפחיתים את ההידבקות בנגיף הקורונה הם הגבלת מגע חברתי, הימנעות מהתקהלויות וגמישות שעות העבודה והסגר ובידוד עצמי הם בגדר חובה במידת הצורך. הנשיא קלאוס יוהניס קרא שוב לחיפוש מידע ממקורות רשמיים וייעץ לאזרחים להימנע מהפצת שמועות וחלשות כוזבות, לא להסתער על חנויות ועל בתי מרקחת ולעמוד בכללים שהוטלו על ידי הרשויות עבור מניעת התחלואה. בנוסף, נשיא המדינה מסר כי בהקשר הנוכחי ישנם מגזרים במשק שסופגים הפסדים כבדים והרבה חברות שפעילותן בסכנה. צוות עבודה בין מוסדים הוקם בבוקרשט כדי לתת עומדן לפגיעה הכלכלית הפיננסית והתקציבית ברומניה בעקבות השפעות ה-COVID-19 וביום רביעי התקיימה פגישתו הראשונה בהנהגת נשיא המדינה. בישיבה נכחו נגיד הבנק הארצי, מוגוריס ארסקו, נציגי הממשלה ושל הסביבה העסקית, מהם הנשיא ביקש לתת אומדן זהיר ואחראי להשלכות הכלכליות והחברתיות ובנוסף, לא להמעיט באומדן השלכותיו הכלכליות של המשבר שנוצר עקב המגפה העולמית. בשם המעסיקים, נשיא המועצה הארצית לעסקים קטנים ובינוניים, פלורין זיאנו, קרא לתמיכה בחברות שנקלעו לקשיים בתחומים כגון תיירות, תחבורה וייצור רכבים. צוות העבודה יבחן את סעדי הפעולה המוצעים. ובשבוע הבא ימסור הודעה בדבר ההחלטות שאומצו. האנליסטים לכלכלה מתריעים כי במידה ולא ינקטו צעדי תמיכה במהרה, הכלכלה עלולה לספוג פגיעה קשה. על רקע המצב שנוצר עקב מגפת נגיף הקורונה העולמית, הבורסות באסיה ובאירופה, כולל זו שבבוקרשט, רשמו ירידות השבוע, התפתחות המושפעת מאוד מהודעתו של הנשיא דונלד טראמפ בנוגע להשעיית כל הטיסות מאירופה לארצות הברית, למעט בריטניה, לתקופה של 30 ימים. הממשלה שהוצעה על ידי ראש הממשלה המיועד, לודובי קורבן, מנהיג הליברלים, אושרה ביום שבת בפרלמנט. 286 נבחרים וסנטורים הצביעו בעד אישורה של ממשלת קורבן, בעוד ש-23 הצביעו נגד. 309 חברי פרלמנט השתתפו בהצבעה. תהליך ההצבעה והשימוע עבור השרים המוצעים נערך בתנאים מיוחדים של ביטחון תברואתי ושל מגפת ה-COVID-19, נגיף הקורונה החדש. שוב חוזרים על הליך הקמת ממשלה חדשה בבוקרסט עם סמכויות מלאות. נשיא רומניה קלאוס יוהאניס מינה שוב לתפקיד ראש הממשלה ביום שישי את מנהיג המפלגה הלאומית ליברלית לודוביק אורבן, ומסר כי כל המפלגות והקבוצות הפרלמנטריות הבטיחו לו כי יפעלו למען מינוי מהיר של ממשלה חדשה. נשיא המדינה קיים את ההתייעצויות הללו באמצעות ועידה טלפונית, בהתחשב במצב יוצא הדופן שנוצר עקב הופעת נגיף הקורונה ברומניה. קלאוס יוהניס ציין כי קיבל הצעת מינוי יחידה לתפקיד ראש הממשלה, לודוביק אורבן. אני מצפה מכל המפלגות, מכל הפוליטיקאים האחראים שבפרלמנט הרומני, לקחת חלק במאמץ משותף זה לפתור את המצב הנוכחי, לסיים את המשבר הפוליטי הזה, על מנת שנוכל להתמקד במאה אחוזים במאבק בתחלואת נגיף הקורונה, הוסיף הנשיא. ההחלטה בעקבות ההתייעצויות התקבלה לאחר שביום חמישי... הליברלי פלורין קריצו, שר האוצר בפועל, התפטר מתפקידו כראש ממשלה ממונה. החלטתו של קריצו התקבלה ממש לפני הצבעת המינוי בפרלמנט. יש להזכיר כי הממשלה הליברלית בהנהגתו של מנהיג המפלגה הלאומית ליברלית לודוביק אורבן הודחה באמצעות הצעת אי אמון בחודש העבר. הנשיא מינה שוב את אורבן על מנת להרכיב ממשלה חדשה, אך זה הגיש את התפטרותו עקב החלטתו של בית הדין החוקתי, ולאחר מכן נשיא המדינה מינה את פלורין קרצו.